19 דארק פרינס. שלום חברים, אני ליאור וחזרתי לכם עם עוד סרטון. כפי שאתם רואים קיבלתי סופר מג'יקל צ'סט. כן, זאתי. קיבלתי אותה בקרב הזה. לא, זה פה. זה נכון, לא פה, זה פה. קיבלתי אותה בקרב הזה. בקרב הזה קיבלתי אותה. אני אתן לכם לראות אותה. כאן. הנה זה. זה כאילו, זה היה קצת קשה לנצח אותו, אבל בכל זאת ניצחתי אותו. הוא היה טוב, הוא לא היה באפן. הוא היה ממש טוב. כשאתם רואים, הוא הוריד לי קצת הרבה דמג' בבניין. טאוור. עכשיו אני שם לפה בולון, הוא שם לי את ה-Ice Wizard. ושמתי גם את המיילר, אבל הבולון נוגע. עכשיו הוא נראה לי יורד לי את ה... לא, הוא לא מוריד לי את הטאוור. אני שמתי לו פה את הבולון. עכשיו אני אשים אותו. לא, קודם כל אני שם את זה. עכשיו אני אשים את הבולון. הבולון לא ייתן מכה. נותן קצת תוצאה שלו. זהו. עכשיו זה הקטע. המיילר הציל אותי. הייתי גם כל החיים נשאר למיילר. טוב. כפי שאתם רואים, זה הדק שלי. לקח לי הרבה זמן לבנות את הדק הזה. זה קשה. מצטער שלא עשיתי לכם פה את הדבר החדש. שכחתי איך קוראים לזה. פשוט שכחתי. טוב, אז אני אחזור אליכם. שעשו את המג'יקל, זה יעבוד. מה קורה חברים? אני ליאור ועכשיו חזרתי לכם עם הסופר מג'יקל צ'סט. סליחה, הייתה במצלמה. ואני עכשיו הולך לפתוח אותה. מקווה שיצא לי לג'נדרי. 3,427 גולד. 61 איי ספיריט. 155 רויאל ג'יינט. 25 הוג ריידר. 225 קאנון. אייס גולם 90. 19 דארק פרינס. גרביארד. תודה לאל גרביארד. אתם לא מבינים כמה חיכיתי לגרביארד. זה אחד הדברים הכי טובים שאני רציתי. תודה לאל גרביארד. טוב, אז אני עכשיו אעשה לכם פרק עם הגרביארד. גרביארד. תכף אותו בקרום הלוג. כפי שאתם רואים, ירדתי ארנה לארנה 7. הפסדתי הרבה בטירוף. תראו, הפסד. לא, כאן זה ניצחון, אבל הפסד, תיקו, הפסד וניצחון. הפסדתי מלא. טוב, בואו נתחיל. מצטער עם השרש, פשוט האחים הקטנים שלי, זה, משחקים. אתם לא מבינים כמה רציתי גרביארד. אתם לא מבינים. אחד הדברים שהכי רציתי. גם בלג'נדרי צ'סט שהיה לי, אני רציתי רק גרביארד.
אבל לא השגתי, אבל עכשיו השגתי. זה טוב. גרביארד זה אחד הלג'נדרים החזקים במשחק, וזה משהו שמאוד יעזור לי. ממש קשה להשיג אותו. עד שהשגתי אותו, אתה לא מבינים כמה תיבות היה לי. היה לי קראון צ'סט, לג'נדרי צ'סט, מג'יקל צ'סט, אפיק צ'סט, את כולם. ודווקא גרביארד לא הצלחתי להשיג. דווקא גרביארד. עשינו גם גרביארד וגם את זה, את המיינר. נתחיל בפוש ומורידים לו את הבניין. יופי. כשאתה רואה גרביארד הזה חזק. ומאוד חזק. ואני לא סתם אומר. גרביארד זה ממש אחד הדברים שחיכיתי אליהם. גרביארד ולמה? למה גם תמיד רציתי. כי למה היא מורידה קצת הרבה דמג', ואז כשהורגים אותה אז היא מתפצלת, וזה מה שאני אוהב בזה, שמתפצל וזה יכול לעשות גם התקפה. בוא נעשה עכשיו אותו פוש ככה וככה. קצת מוביל אליי, קצת הרבה. עכשיו אני מוביל אליו בחזרה. קדימה. יופי, לפחות. נעשה לו ככה, ככה, ככה. יופי. שים לו פה גרביארד. בוא נשים לו את זה, מיינר. גם לא יש מיינר, לא ראיתי, לא אשתמש בו. יופי. עכשיו נצא למול הבניין השלישי. עשינו התקפה בין יצליח לנו, ולא. לא הצליח, אבל עדיין זה טוב. ממש שונא את הדבר הזה, שכחתי איך קוראים את זה, אני ממש שונא את זה. זה כל הזמן לוקח לי התקפות טובות. פשוט התקפות טובות זה לוקח לי. זה מאוד מעצבן. אני אומר לכם, ממש, אבל ממש מעצבן. אולי עכשיו אני אצליח. מקווה שאולי הוויץ' וגרביארד יש. אוקיי, טיילס. טוב. אז אני ממש מרוצה מהסרטון הזה. גם קיבלתי קלפים טובים. רויאל ג'יינט, אייס ספיריט. אני לא משתמש בהם, ואולי בהמשך אני אשתמש. ואני ממש מרוצה מהגרביארד. הגרביארד הוא ממש טוב. גם חיכיתי לו. טוב, אז עד כאן. אני הייתי ליאור. אם תרצו אם אני אקבל עוד תיבות, אני אעשה לכם גם עוד פתיחת תיבות. אם תרצו שאני סתם אעלה לכם פרק שאני נלחם, תרשמו לי בתגובות ותנו סאב. ואם אתם רוצים גם תסתכלו על הסרטונים הקודמים שלי וגם תנו לייק. אז יאללה ביי חברים ויאללה ביי.